פה פויטר, אם כבר. אחלה. לאן אני מסתכל? לפה? בחרנו להתאחד, כי אפשר, וצריך לעשות זאת אחרת. כדי שתהיה כלכלה טובה לעסקים, ובעיקר, טובה עבורנו. כי כל ילד, בכל מקום, ראוי להזדמנות ולתקווה. כי די לעושק הקשישים, הגיע הזמן לחוסן חברתי. הימין הממלכתי מחפש בית מאחד, אפילו אוהל צבאי. לטובת האוויר, המים, הטבע, וחיים בריאים ומלאי חמלה. ביטון, בובו. האנשים, הנגב, הגליל, הפריפריה החברתית, המודרים בחברה הישראלית. תודה. רגע, לא, לא. תקום עכשיו. ישראל? ישראל. ישראל? לפני הכל. ישראל? לפני הכל. ישראל? לפני הכל. צד ימינה? ימינה שלי או שלך?